אנחנו כאן משאל עם בערוץ 20 בתל אביב, אנחנו שואלים את העם, לא את הסוקרים ולא את הפרשנים ולא את המתווכים. אנחנו רוצים לדעת מה העם באמת חושב. והפעם אנחנו, כמו שאתם יודעים, הבחירות בארצות הברית מתקרבות בצעדי ענק, ואוטוטו זה קורה שם. ומה חושבים כאן בארץ? אם היו כאן בארץ הבחירות בין טראמפ לביידן, מה היה בישראל? מי היה מקבל את מרב הנקודות? ומה העם פה רוצה? את ביידן או את טראמפ? דמוקרטים או רפובליקנים? ישאל פה את משאל עם. כאן, ערוץ 20, נעשה בחירות לא ארצות הברית, אלא בתל אביב. מתחילים. אתם איתנו, הנה אנחנו מתחילים כאן בתל אביב, אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב. הנה זה קורה, יקירי נתנאל חיים. שלום עודד האלוף. אתה אלוף. אתה סיפרת כאן דברים מרגשים ומאוד משמחים על החיים שלך. אתה אדם ער, רואה מה קורה. יש בורא לעולם, בוא נגיד ככה. אז אם יש בורא לעולם, זה בדיוק משם נבוא לשם. אני שמעתי פעם סיפור, בבחירות הקודמות, שהיה בין קלינטון, הילרי, לבין טראמפ, בסקרים לא סתם, הילרי הובילה בענק. ידעו שתזכה. קדוש ברוך הוא, הייתה את כף הגורל. רב קוק בצבריה, לא רבי דוד, רב קוק, צם. אמר, אני לוקח את זה. מכיוון מאוד שיתפך הגזרה. כך אומרים. צם, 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 שטראמפ יזכה, ואתה יודע שבסוף קרה נס, נגד והוא זכה. מה אתה אומר עכשיו? קודם כל, אתה רוצה את ביידן או טראמפ? קודם כל, בתור בן אדם שביקר 4 פעמים בחיים שלו בארצות הברית, בתקופות ארוכות, לפי דעתי, מה שטראמפ עשה בארצות הברית, אף נשיא לא עשה, ולפי דעתי, טראמפ הוא מאוד מאוד טוב לעם היהודי, למסורת היהודית, הוא מאוד מעריך את היהודים שם בארצות הברית, ובכללי הוא עשה דברים מאוד יפים בארצות הברית, שלפי דעתי הוא נעלה על כולם, וממש אני חושב שמגיע לו. טראמפ הוא צועק והוא גס והוא בגס רוח ובלגן. יגידו מה שיגידו, יש תוצאות בשטח, על פני השטח טראמפ תותח. אז איך תסביר שבסקרים מוביל ביידן? או שזה לא אומר סקרים כלום? כמו שנאמר מקודם, טראמפ היה בפיגור תמיד, הוא יפתיע גם עכשיו, הקדוש ברוך הוא יתן את כף הגורל ועדיין הוא ינצח אותם. את כולם. בוא נשאל את רבי דוד, מה הוא אומר? מי יזכה? רבי דוד ידע הכל. תגיד לי, ספר לך על חייך, מה, אתה גר בתל אביב עכשיו? אני האמת לא גר בתל אביב, אני גר בחדרה. מה הוא עושה בחיים? אני מתחיל ללמוד כלכלה וחשבונאות, בעזרת השם במכללת רופין. אוקיי. עברתי 3 ניתוחים במוח שלי. וואו. כן, הייתי ממש, אם אתה לוקח אותי 3 שנים מאחור. מה היה לך? יש לי עדיין, האמת אני חי עם גידול הידרוצפלוס בגזע המוח, שזה נקרא גליומה. הידרוצפלוס זה חסימת נוזלים בגזע המוח. היה לי חסימה של נוזלים שלא אכלתי לתפקד. ולהתחלה, כאילו, נפלתי על הראש ולא ידעו באמת מה זה. הלכתי לסיטי ואמרו שיש לי גידול בראש, עם זה שחררו אותי הביתה. סבלתי עם זה במשך 3 שנים בראש, אף אחד באמת לא ידע מה זה. ואחרי 3 שנים, אני כאילו הגעתי למצב שאני כבר לא זוכר, לא את אמא, לא את אבא. וקיבלתי MRI לדווח ממש ארוך, וניסיתי לקדם כמה שיותר עם הקשרים של המשפחה שלי וזה. הצלחנו ברוך השם לקדם, עשיתי את ה-MRI. ותוך מספר רגעים ספורים כבר הודיעו לי שאני צריך לעבור ניתוח במוח, אחד, ולאחר יומיים עברתי שוב פעם ניתוח של ביופסיה, וברוך השם זה היה גידול שפירי, אבל הבעיה היחידה שאי אפשר להוריד אותו, כי הוא תקוע במקום מאוד משמעותי במוח, בגזע המוח, שאי אפשר להוריד. וחייתי עם זה במשך 2 שנים, ולאחר 2 שנים בסוף י"ב נאלצתי לעבור שוב פעם ניתוח, כי הגידול הזה התחיל לשנות צורה ולגדול, ואז הניתוח הזה לא התעוררתי כבר 2 יום, ועברתי שיקום מאוד מסיבי בבית לוינשטיין, שלא ידעתי בו א' ב', לא ידעתי ללכת, לא ידעתי כלום כלום. ממש להתחיל כל יום מחדש. ואבא שלך התקשר לרבי דוד, ורבי דוד הוסיף... כן. רבי דוד במהלך הניתוח שלי הוסיף, אמר לו, תוסיפו לו את השם חיים. ובאמת, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה לך על הכל. נתן לחיים, והכל השתנה. השתבח שמולד, אין לי מה להגיד. זה פלא פלאים. אני מסכים, זה מרגש, זה ממש סיפור ניסי, ואתה בתור אחד שמבין בניסים, אתה אומר, יהיה פה נס גם, וטראמפ יזכה למרות הסקרים. בעזרת השם, אני בטוח שהוא ינצח. אם לך היה נס, אז למה שלא לא יהיה נס? תראה, הוא מביא טוב לעם ישראל. תמשיך איתנו. אמן. נתן לחיים, תודה רבה לך. שם ישמור אותך, עודד. כל הכבוד. אני פה עם דודי הצדיק, מה שלומך, דודי? תודה, בסדר. אנחנו היום עם, אתה יודע, עם ארצות הברית, זה אוטוטו מתקרב. כן. אוטוטו. כן, כן. בחירות, אתה יודע. ביידן, הדמוקרטים או טראמפ מהרפובליקנים? מה אתה אומר? ברור שטראמפ. מה זה ברור? תסביר, מה ברור? לפי כל המצב זה נראה לי טראמפ. אבל בסקרים אומרים שעכשיו המצב על הפנים, שהוא שם, שביידן נותן לו בראש. לא, עזוב, ביידן מבוגר, לא מתאים לו את כל העניין הזה.
קצת זקן מדי, לא חזק ומשוגע כמו טראמפ. טראמפ לא רואה בעיניים. לא רואה בעיניים, עושה טוב, לא רק לנו, לכל העולם. הוא עושה טוב לכל העולם. אבל אגיד לך שטראמפ, הוא איש כזה גס, והוא זה, ובלגני, והוא מסתבך, והוא מקלל, יש איזה דעה כזאת שהרבה לא... הרבה יהודים בארצות הברית מצביעים לביידן. כך שמעתי. שמע, יש להם איזה אינטרס כספי שם, חלק עם הדמוקרטים, חלק עם זה, אבל בגדול היהודים אני חושב שהם עם טראמפ. כן? כן. ואתה עם טראמפ לחלוטין? אני 100% טראמפ. ואתה מאמין שהוא יזכה? כן. למרות המצב המוזר הזה של הסקרים? לא, אין שום מצב. המצב הוא בסדר, המצב הוא טוב. אתה אומר שיש פה בכוונה, זה לא התרגש מהסקרים. זה משהו עם התקשורת שם יכול להיות, אני לא יודע שזה, אבל בגדול נראה לי שהוא ייקח. כן? תהיה הפתעה, כמו פעם קודמת. כן, כן, תהיה הפתעה והוא ייקח בעזרת השם. תזכיר, אתה עובד פה, נכון? כן. מה אתה עושה פה? יש לי פה עסקים. אתה מלא בעסקים אתה, עסקים טובים. רק טובים. הנה, פה יש לי פה עסקים. אומרים, יש אנשים שאומרים שיש איזה משהו שקצת מזכיר בין טראמפ לביבי. לא סתם מתחברים טוב ביחד. שהם חברים טובים, שיש להם איזה קונקשן טוב. אני לא יודע לגבי זה, אני יודע שטראמפ זה טראמפ, וטראמפ עושה דברים טובים. הוא יודע את העבודה, הוא יודע את העבודה. הוא יודע את העבודה, איש חכם מאוד לפי דעתי, עושה דברים טובים גם לאמריקה וגם לנו במיוחד, וגם לעולם. הוא טוב. זאת אם עכשיו תלוי בך, הוא זכה, קיבל את כל התארים והכתרים. מקווה מאוד. טראמפ יהיה נשיא הבא. אמן ואמן. תודה רבה לך, יקירי, מעומק הלב. תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו כאן עם... עידן זריאן. עידן הצדיק, מה שלומך עידן? ברוך השם, איך אתה? מה אתה עושה פה? אני שליח. שליח? גר בתל אביב? כפר שלם, כן. כפר שלם, זה לא רחוק. תגיד לי, מה דעתך, אתה קצת... בארצות הברית, אוטוטו יש בחירות. זה ממש, אנחנו כואבים לזה כמה ימים. ויש שם בחירות יפות, בין אחד מועמד דמוקרטי ביידן ואחד מועמד רפובליקני טראמפ, שאתה מכיר אותו. ברור. בעד מי אתה? טראמפ. תסביר ותנמק. אני חושב שטראמפ עושה טוב, עושה לנו טוב, עושה להם טוב. הוא איש עם ערכים, יודע מה הוא רוצה, לא פרייר. ומה לדעתך על הביידן הדמוקרטי, שאומרים שהוא מוביל דווקא בסקרים עכשיו, חזק מאוד? לא יודע, אני מקווה מאוד שטראמפ יצליח. כן, לא נראה לך ש... אתה לא מפחד מהסקרים שאומרים שהדמוקרטים עכשיו עולים מעלה-מעלה ויביסו את טראמפ? תמיד הסקרים ככה בהתחלה וזה, בסוף אתה יודע. גם פעם שעברה זה היה ככה עם טראמפ. נכון, עם הילרי קלינטון, אותו דבר. אז אתה אומר שגם אתה בעדו, ולא רק זה, אתה מבין גם שהוא ייבחר, עם כל ה... אין ספק. כן, אין ספק. אתה אדם מאמין. כן. והמאמינים, מה אומרים הרבנים שהוא יזכה? לא שאלתי אותם עדיין. תשאל. נתעניין. תשמע, למה זה טוב לנו שהוא ייבחר? הוא הכריז על ירושלים כ... נכון, נכון. עשה בשבילנו דברים. אני חושב שהוא מתאים. איך תסביר שיהודים שגרים שם מצביעים לביידן? ככה אמרו לי בסקרים היום. שמצאו 65% מהיהודים מצביעים לצד השני לביידן, לדמוקרטים. חידשת, לא ידעתי. לא ידעתי. אני אבדוק את זה יותר. לא, אומר לך וחלבי, אני אומר לך, זה עובדה. לא יודע למה, אני גם עמום. כי לכאורה היו צריכים להצביע לטראמפ. נכון. מוזר. מוזר. אבל הוא טוב, הוא טוב, הוא לא קצת עקני. אומרים שהוא קצת עושה, אתה יודע, יש לו מתבטא בהתבטאויות לא פשוטות, הוא קצת... הוא לא פוליטלי קורקט, מה שנקרא. בסדר. לכל אחד יש את המגרש שלו. מה לעשות? אף אחד לא מושלם. אבל חסיד, בסך הכל במאזן הוא מוביל. בעיניך. פידעתי. קדימה. אמרת, אמרת, נרשם. תודה רבה, יקירי. שלום עליכם, עודד מנשה. שלום, יקירי. חיים, מה שלומך? ברוך השם. כיף שבאת. אני פייטן, דרך אגב, אז אולי אתה... תוכיח. לעשות שיר. תוכיח. רפאלי, רפא את מחוביי, רפאלי, רפא נא את ציריי, תן נחמה, תן ישוע, תן מאודך, שלח לעודד מנשה. אמן, איזה יופי, בונה. ענק הענקים אתה. זכית בביתה מבחינתי. זכית. הייתי בקול הבא, דרך אגב, עד הגמר. היה קול הבא של החרדים. של מנחם טוקר. כן. זכית.
הייתי עד הגמר, ברוך השם. כל הכבוד. אתה בסבא מסכה, אתה מופיע, לא? אתה שפירית. לא, אתה לא? תגיד לי מה שלומך. ברוך השם. כל טוב איתך? תודה רבה, כיף לראות אותך, אני מתרגש. אני אותך, אני גם נרגש. תשמע, יקירי, אני שמעתי שיש עכשיו בחירות אוטוטו בארצות הברית. אמריקה, שמעת על ארצות הברית? כן. יש שם בחירות אוטוטו כמה ימים, זה קורה, זה קרבים בצעדי ענק לשם. ומספרים שיש תחרות קשה בין ביידן לטראמפ. אוקיי. למרות שאנחנו שומעים, אנחנו שומעים באחרונה, שביידן, דווקא ביידן, מוביל, היא דרך אגב, היא בעד ביידן. אבל ביידן בסקרים מוביל מאוד מאוד חזק. אוקיי. בעד מי אתה? בעד ביידן או בעד טראמפ? תראה, טראמפ אני מאוד אוהב, כי הוא ישיר, והוא בנם שהוכיח את עצמו לאורך כל השנים, שהוא נפל וקם ונפל וקם, והוא בא עם זה, אבל אני לא איש פוליטיקה אנוכי, אבל... אני איתך, מה אתה מליץ לי? יאללה, בשמחה. אני לא מבין בזה. אתה תגיד לי טראמפ או ביידן, ואני רושם לפני את התוצאה. אנחנו עושים פה סקר. אני טראמפ. תסביר למה. אני, קודם כל, אני מעריץ את טראמפ. אני לא אחד שמי פוליטיקה, ראיתי, יש מערכות של מגזין שנקרא זמן. ששם במגזין הזה מסופר על טראמפ שהוא נפל וקם ונפל ונפל לחובות וזה. אתה רואה איך הבן אדם נלחם, אז התעוזה שלו והדשא שהוא, איפה הוא כזה ביטחון עצמי, זה נתן לי כוח, אז בגלל זה אני מאמין בבן אדם הזה. איך תמיד אצלו בסקרים זה לא עובד, ואתה יודע, עוד השני מוביל עליו בענק? בכוונה, גם בארץ, בכוונה הסקרים, כדי להראות לך שהבן אדם כביכול נחלש, כביכול כדי להגיד לך שב בבית ואל תבחר, ואז פתאום אתה רואה בום, כי זה כדי, הבום של הבחירות מביא אותך למצב של להראות לך, שאם מה שחשבת שלפני כן בסקרים, מהכך, כי תמיד מדברים ומדברים ומדברים, בטוב התוצאה, זה בום, זה מראה לך שלפעמים הסקרים האלה זה לא כל כך טוב, כי לפעמים אומרים לך, לא, הסקרים שלא ככה כדי שתשב בבית ולא תצביע, אבל בסוף התוצאה המרכזית היא זה שמובדי, אבל לא הסקרים. אתה מבין שהוא יזכה. בעזרת השם. למרות שהסקרים לא מנבאים לו טוב, הוא יוביל ויקח את זה בסוף הבחירות. בעזרת השם, אין לי ספק. אנחנו בישראל צריכים להיות בעדו? אם הוא קודם כל אוהב את עם ישראל, ואכפת אותך שרואים, אוהב? אני רואה שהוא אוהב. יש לו גם חתן יהודי שהוא משפיע עליו, אתה רואה שהוא אומר, לפני כמה זמן הוא אמר שצריך לבקש ברכה מבורא העולם. כן, הוא אמר. גוי אמר, דבר כזה, מי אתה יודע, דבר כזה, תרבק אותו, מה יש לך? אז טראמפ. כן. ללא ספק. לא ספק. אז גם אמרת טראמפ, וגם שרת לנו שיר קפה, אז נשים על איזה פיוט קטן ונלך. פיוט קטן. ופרסמות, אבל קודם פיוט. לך דודי לי קראתי קלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד ישמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לי קראתי קלה פני שבת נקבלה פיפי פרסומו היידה! אנחנו כבר ממשיכים עם ביידן או טראמפ. מי יהיה? מה רוצים? מה התוצאות? הנה הוא איתנו. בואו קח את המיקרופון. בבקשה. אהלן, עודד מנשה. מה שלומך? שב. תגיד לי, מה שמך בישראל? מאיר. מאיר הצדיק, תגיד לי מאיר, אתה מכיר את הבחירות בארצות הברית שעוד מעט, זה אוטוטו? בוודאי, בוודאי. זה מתקרב לצעדי ענק, ושם הדמוקרטים, ביידן, מוביל, לפחות לפי הסקרים, על טראמפ. ואנחנו שואלים אותך, במי אתה בוחר, מה אתה רוצה, טראמפ או ביידן? תראה, שאלת שאלה מאוד חשובה. נכון. הבחירות בארצות הברית, זה בכלל לא בין דמוקרטים לרפובליקנים. אלא? זה בין ציר הרשע, שהוא? שהם דמוקרטים במקרה הזה, לא שלא היו רפובליקנים בעבר. היו כן. רפובליקנים גם, ג'ורג' אבל, בוש. ברור, אבל כרגע, ציר הרשע זה ביידן? ציר הרשע זה דמוקרטים שהם הולכים להיעצר בקרוב מאוד, עם עוד הרבה בכירים בעם ישראל, בארצות הברית, בכל העולם, כל מיני, כבר מדברים על זה הרבה, כולם יודעים, אליטות מסוימות. ואני חושב שזה מתחבר עם ביאת המשיח, בסופו של דבר, כי כשהמשיח מגיע כל השקר הולך להתגלות, והאמת הולכת לצוף. הוא רואה שאתה צודק.
ביידן וטראמפ, אני חושב שטראמפ הוא שליח של השם. זה מה שאני חושב. אז הוא צריך לזכור, אם הוא שליח, הוא צריך לזכות. הוא ודאי שהוא יזכה. הם מנסו לעשות איזשהו סקנדל, הם מנסו להטות את הבחירות האלה כל דרך אפשרית. כן? הם מנסו לעשות אולי מתקפת סייבר, אולי מיליון ואחד אלף דברים. הם כבר מנסים את זה, אבל בולמים אותם, ברוך השם. קדוש ברוך הוא בולם את זה. אז אני חושב שאיפשהו המשיח, או שהכנה של גאולה, אני לא נביא, אני לא יודע מתי המשיח יגיע. אבל התקופה הזאת היא מרמזת לנו שמשיח צדקנו הולך להתגלות. בנוסף לזה מה שאתה אומר, הקדוש ברוך הוא הולך לחשוף פה הרבה שקרים בעולם, גם בעם ישראל. הרבה דברים הולכים להתגלות, אנשים הולכים להזדעזע. וואי. אנשים הולכים להזדעזע. עודד מנשה, אין לנו על מי לסמוך, רק על אבינו שבשמיים. אבל שורה תחתונה, טראמפ זוכה? טראמפ זוכה. בטוח. וזה בכלל לא עניין. לא שאלה. לא שאלה בכלל. כי גם אם הוא, נגיד, הם יזייפו והם ינסו לזהף. יגלו את זה. היום הכל אלקטרוני. יגלו את זה. בגלל הקורונה זה משחק לטובתם. הוא לא ירד מהנשיאות. הוא יעשה רעש גדול, יהיה מאומות, אני מקווה שכמה שפחות. אבל שורה תחתונה בסוף זה ינהל עליו. בסוף. בסופו של דבר, איך שאני רואה את הדברים, טראמפ הוא איזשהו שליח של הקדוש ברוך הוא, והוא הולך לחשוף הרבה דברים. והוא ימשיך עוד ארבע שנים. אני אגיד לך דבר אחד, טראמפ הוא לא פוליטיקאי. מה הוא? הוא איש עסקים גדול. שליח האלה, אני מקווה מאוד שזה יתגלה, אבל הוא לא בא מהפוליטיקה. זאת אומרת, אנחנו כאנשי בר דעת, כן, אני לא רוצה עכשיו, אבל אנחנו יודעים שהפוליטיקה היא לא דבר קשר. היא לא דבר קשר, יש שם הרבה שקרים והרבה כן. מזימות והרבה דחכים. כן. טראמפ נכנס לשם, אני חושב, בשביל לעשות איזשהו ניקוי בעולם. אז הוא חייב לזכות. אמרתי לך, לך אין שאלה. כן. עוד ארבע שנים יש לנו את טראמפ, בשקט. אני ככה מאמין, ואני אגיד לך עוד דבר. כן, כן. המערכת פוליטית, בכלל, כן. אחרי הבחירות, אם זה מה שאני חושב, הולכת כן, להשתנות. נו, מה? זאת אומרת שפוליטיקאים לא יהיו באותה עמדה שהם כיום, יהיה איזשהו איפוס כלכלי. כן. איזשהו איפוס כלכלי יהיה בעולם. מצב לא יכול להיות בהולד כל כך הרבה. תראה את תל אביב, אני נולדתי פה. אתה יכול לראות 8 חודשים שככה העולם עוצר. אני אומר ברוך השם שזה עצר ככה, כי זה ניקוי. ניקוי. תודה לאל, לאל שהוא עצר את כל... בטח. אם יש דבר כזה סדר עולמי, היינו בסדר העולמי. עכשיו מה? היינו בסדר העולמי, עכשיו אנחנו מתנתקים ממנו, אנחנו יוצאים ממנו סוף, עכשיו. סוף, עכשיו סוף, אנחנו סוף. יוצאים ממנו. קדימה. ושכל עם ישראל, דתיים, חילונים, מזרחים, אשכנזים, לא משנה מה, אנחנו עם אחד. עם אחד, הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, הוא ישלוט, הוא יביא את משיח צדקנו, ואין לנו על מי אמן. לשען, רק על אבינו שבשמיים. אמן. חבר'ה, לא אמן. ביבי ולא טיבי, ולא סדר עולמי ולא אילומינטי, רק הקדוש ברוך הוא, חבר'ה. אמרת דברים שאי אפשר לדבר עליהם, סגרנו את זה. עודד מנשה, הצדיק, אוהבים אותך. אוהבים אותך יותר, אתה יותר, רואי, כל הכבוד. מה שלומך, יקירי? אני בסדר גמור. צביקה. כן. אתה יודע שיש בחירות בארצות הברית עוד מעט, זה מתקרב. מתקרב, לאט לאט. הסקרים אומרים ביידן דמוקרטים, מה אתה אומר? מה שאומרים, אין לי מושג. לא? לא טוב בזה. אתה, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, טראמפ או ביידן? אני, מי שיעשה לנו טוב, שיהיה טוב. ומי יעשה לנו טוב? מאיפה אני יודע? אתה לא יודע מי יעשה, אתה לא, מי, לא יודע? לא טוב בזה. לא? אתה מכיר את טראמפ, את דונלד טראמפ? כן, שמעתי, כן. איך, מה שמעת? מה שמעתי? הוא טוב לנו? שאלה טובה, לא יודע. לא הביא שלום, לא, משהו, לא. לא יודע? לא. אבל ראית אותו בטלוויזיה פעם? גבוה כזה, טראמפ? דונלד טראמפ? ראיתי אותו בטלוויזיה, כן. מצא חן בעיניך? כן. הוא באורן חזן חברים. או, אז אתה מכיר אותו! בטח שמכיר אותו, אחלה סלפי. אתה גם דומה לאורן חזן. אמרו לי את זה כבר. נכון, יש לך משהו עם אורן חזן? אמרו לי את זה כבר. אז אורן חזן צילם אותו בסלפי. נכון. אז אתה בעדו בגלל זה עכשיו? אם אני בעדו בגלל זה? בגלל הסלפי. כן, שיהיה. שטראמפ יזכה, אה? כן, מה אכפת לי? יכול להיות שהוא ישפיע טוב לישראל, אתה יודע, הוא הביא שלום עם האמירויות. נכון. הוא הביא לנו את השגרירות בירושלים. אוקיי. אז מה רע? אני לא אמרתי שרע. מי אמר שרע? אז אם הוא יזכה, אתה לא תהיה עצוב. לא. עכשיו תן ניחוש, הימור, כמו בלוטו. מי יזכה? ביידן או טראמפ? טראמפ. תסביר למה. אמרת לי לנחש. לא, אבל מאיפה בא הניחוש? מבפנים? אני לוקח סיכונים. זה סיכון, כי זה הפוך מההיגיון. כן, בגלל שאמרת ש... אתה הולך הפוך על הפוך, כי ביידן מוביל. אני הולך הפוך על הפוך. אתה מאמר 1-8. משהו כזה. אם אתה שם 40 שקל, אז זכית. אם שמתי 40 שקל, זכיתי?
מה שלומך, ניר? קח את המיקרופון, דבר איתנו, ניר. ואנחנו עם ניר עכשיו, רבותיי. כבוד הוא לי, כבוד הוא לי. אתה יודע שיש בחירות בארצות הברית עוד מעט. האמת היא שלא, אבל כן, כנראה שיש. ואת טראמפ אתה מכיר, את דונלד טראמפ? טראמפ מכיר, אמרתי לו, אבל מקודם, הוא שאל אותי, אני לא כזה... לא, אבל אתה מכיר את טראמפ? מכיר את טראמפ. ראית אותו בטלוויזיה פעם, פעם, M3. ראית אותו בסרט, אתה יודע שהיה שחקן פעם? זה רונלד רייגן. לא, דונלד טראמפ. גם היה שחקן? היה שחקן, ושכחו אותי בבית. אה, באמת? שם אני מכיר אותו, בתכלס. איך הוא היה? הוא שחקן טוב? היה לו תפקיד של 3 שניות. אה, אוקיי, לא משהו רציני. לא משהו רציני. אבל מה אתה אומר, הוא יזכה בבחירות? וואלה, האמת היא, ראיתי במקרה את הוויכוח שלו עם ביידן. או, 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 איך ביידן, איך ביידן? נראה כאילו עשה לו בית ספר על פניו. מי, טראמפ? לא, ביידן לטראמפ. אה, אוקיי. הוא יודע לדבר, גם רואים עליו בגישה, בגוף שלו. אז ביידן, אתה בעד ביידן? לא בעד, אני חושב שטראמפ סבבה, אני אוהב את הטרלול שלו. הוא קודם שוגע. הוא טורלל. אבל כאילו הוא אוהב אותנו, אתה מבין? אז למה לא? למה לא? אבל הוא יזכה. מה אתה אומר? אני, כרגע הסקרים אומרים לא טוב, שביידן מוביל. ביידן מוביל? לא יודע, שמעתי הרבה אנשים, הייתי עובד עם תיירים פעם. הם גם, אף אחד לא אוהב אותו, את טראמפ. אז מה יהיה? לא יודע למה, הם לא אוהבים אותו. לא אוהבים אותו כל כך. אז הוא לא יזכה. אבל למה הוא זכה פעם שעברה? פתאום היה נס בשנייה האחרונה. אתה אומר? היה נס. מעניין, לא יודע, האמת היא, אני בעדו, אני רוצה שהוא יזכה, כי הוא בא לטובתנו, יש לו גישה טובה, אוהב את ישראל, יש לו זיקה כזאת טובה, נכון? ואיך אשתו? אשתו נראה טוב, לא יודע מה היא עושה איתו, תאמין. מלינה, מה, מסיר צוברית, מה זה עושה את השולם הזה? היא לא... לא אוהב אותך, עדן, מה? לא, מה פתאום, אני בעדה, תשמע, אני חושב שהיא תזכה. לא, לא מכיר אותה, לא מכיר אותה גם, אתה מבין? מצאת את מי לשאול, היה לה קורונה. גם לא? כן. הוא עושה כאילו... ניצחו, ניצחו, ניצחו את הקורונה. אני אוהב גם את הגישה שלו לקורונה, גם מה, זה... מה, אני... מה הגישה? מה אתה אוהב? כאילו, לא נותן איזה... אני מאמין שיש אנשים שיצרו את הקורונה וכל זה כדי לעשות איזה מהלך מסוים בעולם. כן. וטראמפ, שטראמפ נגד המהלך הזה, הוא לא כל כך בעד. זה מה אני חושב. גיא, מה שלומך? עודד, תראה אותך, יש לנו אותו שיער, עסק, כיף. אנחנו אחים. אחים אנחנו, רק שאתה עם עדן ואני לא. חכה, לאט לאט, החיים זורמים, אתה יודע. חיים מפתיעים אותך. ויש עוד נשים יפות חוץ מעדן. נכון, לא, אני מחכה לילד עכשיו. איזה ילד? ראשון, ילד, יהודי, נראה לי, ברוך השם. חייב שיהיה יהודי, אני לא סגור, בריתונה. בריתונה זה בריתה. מה לעשות, לא היה חתונה, יש לנו פה קורונה, יש פה כלב, יש פה הכל. נכון, תגיד לי, אתה מכיר את ביידן וטראמפ? אני, מה זאת אומרת, אני סאקר של ביידן. אתה יודע שיש בחירות עודות שם, נכון, מתקרב, ואנחנו רוצים לדעת מה דעתך, בעד מי אתה. רגע, רוצה להחזיק את הכלב, תהיה חבר. בעד טראמפ או בעד ביידן, מה בעדך? אני בעד, החלום שלי הוא לבוא לשם ולצחוק על כולם. ביידן או טראמפ, לא, טראמפ, אנחנו לא יכולים בלי טראמפ. חייבים אותו, נכון? לא, בשבילי, בשבילך, בשביל כיף. אתה יודע, ביידן נרדם לנו, ביידן הוא נשיא על רטלין. הוא קצת ישן. מה זה ישן? הוא נשיא על רטלין? הוא לא... בורדורמין, בורדורמין. לנו מה אכפת? הרי טראמפ אוהב אותנו, עזוב איזה שהוא פסיכי. גם כיף איתו, גם הוא כיף, אתה יודע. אז אנחנו צריכים לדאוג שהוא יזכה. יש לך, איך אתה רוצה לעשות את זה? אני הבנתי שבסקרים המצב לא טוב. ואתה, יש לך קשר לקיימברידג'? לא, אבל אני רוצה אותך... אולי נעשה עוד פרשה. מה אתה מרגיש? הוא ייקח את זה הפעם עוד פעם, יפתיע ברגע האחרון? אני, הוא יפתיע, הוא יפתיע, כמו שביבי מפתיע כל פעם. אה, זאת הסיפור. לא, נראה לי שכן. הם מאוד דומים, החבר'ה. מה זה? הם מאוד דומים, החבר'ה. הם אותו שיער גם, יש להם אותו ספר. שוקי זיקרי עבר לארצות הברית, עשה לטראמפ. תשמע, שהם מצליחים, למרות שאומרים שהם לא מצליחים. תשמע, יש פה את התקשורת, ויש פה את ערוץ 20. בוא נגיד שאם הסקרים היו אצלכם, כנראה שטראמפ ינצח. בטוח. בפוק ניוז הוא נותן בראש, שלא תתבלבל. אבל בסקיי ניוז או ב-CNN? ב-CNN, ב-CNN, הילרי עדיין מועמדת. עזוב, ככה זה עובד. תגיד, מה אתה עושה בחיים, גיא? אני מצחיקן, אתה בא להופעה שלי אחרי הקורונה? אני ראיתי פעם אחת... היית בהופעה שלי? ופעם הייתי לגור ברעננה, חיפשת בית ברעננה. אני חיפשתי בית ברעננה, לא, זה בנט, והוא קנה. זה בנט והוא קנה. אתה מצחיק מאוד, יש לך הופעות נהדרות, אבל אתה לא מופיע עכשיו, כי יש עכשיו קורונה. עכשיו אין קורונה. אז מה אתה עושה? אני מתפרנס מאינסטגרם, כמו שאתה מתפרנס, אני פשוט... זום, זום, זום. אני עושה הופעות זום בגדול, יש הופעות זום, ויש ברוך השם קמפיינינג, כמו שאתה רואה אותי, אני פרזנטור לפסיכומטרי. נכון, נזכרתי. ואנחנו בסדר. אתה עשית כסף במונית הכסף עכשיו. כן, זה עזר לי מאוד. אני יודע, יש לך 17 ילדים. זה נכון. כל ילד זה מיליון שקל, אתה יודע. כל ילד זה מיליון שקל, צריך. וגם עדן אוהבת לקנות. מאוד. מה לעשות? כאן בישראל, בתל אביב, עם ישראל חושב, רוצה ומאמין שהנשיא הבא של ארצות הברית הוא? לא תאמינו, אבל הזוכה כאן הוא דונלד טראמפ. 100%,
100% לדונלד טראמפ. לא היה פה אחד. וחקרנו פה רבים וטובים שאמר שיזכה ביידן. רק טראמפ. מחר נהיה עם אנשים חדשים, שאלות חדשות, מקומות חדשים.